מצד אחד אני חווה שאני רוצה את המאה אחוז. את ה... להיות מאושרת במאה אחוז, לא לחוות שום חיסרון. אוקיי. ומצד שני, יש בתוכי איזשהו קול, איזושהי אמונה כזאת שאומרת לי שזה בלתי אפשרי. אוקיי, מה האמת? שזה באמת בלתי אפשרי. אז מה השאלה? אוקיי, ולכן, מה השאלה? ולכן, אני מרגישה שזה בכל מחליש. מה את רוצה ממני? בוא נשאל. מה האמת? מה האמת? תשאלי אותה. טוב, מה את רוצה? איך את רוצה שאני אוביל אותך? לזה שזה אפשרי, לזה שזה לא אפשרי, לזה שתתעשי מזה? מה את רוצה שאני אוביל אותך? לחזק את המקום שזה כן אפשרי. לחזק את המקום שזה כן אפשרי. אוקיי, איך מחזקים את המקום שזה כן אפשרי? על ידי שמה בודקים? נו? מה האמת? לא. בוא נגדיר. את יש לך מחשבה בראש שאומרת שזה לא אפשרי. לא אפשרי מה? להיות מאושרת במאה אחוז תמיד. אפשרי להיות מאה אחוז מאושר תמיד. אוקיי, את רוצה מתוך, את רוצה שתהיה לך בראש מחשבה שכן אפשרי. נכון? אני רוצה להחליף. תן לי להחליף. אוקיי, עכשיו השאלה היא איך את המחשבה שאומרת לא אפשרי, אפשר להפוך לכן אפשרי. אז מה עושים? איך הופכים? איך הופכים לא לכן? עם סיבות. מה? סיבות למתן. לא, אתה צודק, אבל יש לפני הסיבות למה כן, יש משהו יותר פשוט. אולי. מה זה אפשרי? לא, זה לפני האולי. מה חיובי בזה, מה שלי? לפני האולי, מה את חושבת? שזה לא אפשרי? את חושבת שזה לא אפשרי, נכון? איך מזה אנחנו מגיעים לכן אפשרי? בא מישהו, את אומרת לו, אתה רוצה לקנות? אומר לך לא. את רוצה שהוא יקנה. מה את שואלת אותו? אתה אומר לו, תקנה, תקנה, זה טוב. הוא אומר לך, אני אבל לא רוצה לקנות. זאת אומרת, למה זאת אומרת? תקנה, זה ייתן לך. הוא אומר לך, אבל אני לא רוצה לקנות. אז מה את עושה כדי לגרום לו להגיד, כן, אני רוצה? מספר לו על היתרונות של ה... הוא אומר לך, אני בכל זאת לא רוצה לקנות. ואת רוצה למכור לו, מה את עושה? שכנעת. אבל הוא אומר לך, אני לא רוצה לקנות. מה אתה באמת רוצה? מברר אותי כמו... מה אני באמת רוצה? את זה אני לא רוצה. למה אתה לא רוצה? כן, מה זה? את עכשיו פעם ניסית למכור למישהו משהו? ניסית פעם לשכנע מישהו במשהו? אולי. מנסה נגיד לשכנע את השכן שלך? יוטון. מה? יוטון. מה זאת אומרת? עכשיו אתה למד את זה, ואז אתה לוקח את מה שאומר לך למה. נכון, לא רגע. מה שאני אומר, זה שאת צריכה לקחת את מה שאת כבר יודעת. את תבדקי מה אני יודעת. מה אני חושבת נכון. אפשרות אחת שאין אפשרות. אין אפשרות להיות מאושרת. אפשרות אחת... שאולי יש אפשרות, נכון? כן. אפשרות שלישית שכן יש אפשרות. מה השלוש אפשרויות? שזה אפשרי, שזה אולי אפשרי, ושזה לא אפשרי. נכון, מה נראה לך הכי אמיתי כרגע? זה לא אפשרי. יפה, את רוצה מהלא אפשרי להגיע לכן אפשרי. מה אנחנו צריכים לעשות? לא לתת סיבות למה זה כן אפשרי. ללכת קודם לאולי? לא, מה הכי אמיתי לך? שזה לא אפשרי. מה שאת צריכה לעשות זה לבדוק מה הכי אמיתי לך כרגע שזה לא אפשרי ולנסות להבין את זה. את לא צריכה כלום. אל תנסי להגיע לכן אפשרי ואל תנסי להגיע לאולי אפשרי. תנסי להבין יותר טוב את מה שאת כבר יודעת. אתה שומע? היא יש לה בראש מחשבה שאומרת לה שאין אפשרות להגיע למאה אחוז והיא רוצה. והמחשבה שאומרת לה אין אפשרות עוצרת לה את הרוצה. אולי היא מחזקת, מה זה? נניח. בכל מקרה, השאלה זה איך אפשר מהמחשבה שאומרת אין אפשרות להגיע למאה אחוז ולכת למחשבה שאומרת יש אפשרות או אולי יש אפשרות. למאה אחוז מה? או שם. מאה אחוז משהו. עכשיו, אז מה התשובה? איך, אסטרטגית, יש בעיה, אני לא יודעת מה הפתרון, מה עושים, לוקחים, מה אני יודעת ואת מה שאני יודעת בודקים יותר טוב. את זוכרת שדיברנו בהיפוכים, אם את רוצה להפוך משהו, את מה עושים? קודם כל בודקים למה זה ככה. לפני איך אני מביא את ההיפוך, קודם כל למה זה ככה בכלל. את זוכרת את זה? כן. אז איך זה שעכשיו שכחת? כי זה אותו דבר, לא? את רוצה להפוך. יש מחשבה, אין אפשרות. מה יש אפשרות? אולי יש אפשרות. רוצים מפה להגיע לפה. מה עושים? לוקחים את ה-N. בודקים למה הוא N. למה N. אז משם רואים אם זה מחויב, אז אין אפשרות. אם זה אפשרי, אז יש אפשרות. אז אולי יש אפשרות. ואם זה לא נכון, אז...
מה את מבינה? שכדי להגיע למקום שבו אני חושבת שיש אפשרות להגיע ל-100%, אני צריכה קודם כל לבדוק את המקום של אין אפשרות, את מה שאני בטוחה בו. תדקי בשבילך, לא את מה שאני בטוחה בו, את מה שאני הכי בטוחה בו כרגע. מה שאני הכי בטוחה בו כרגע. מבינה את ההבדל? כן. אני בטוחה בו, לא צריכה לבדוק. אוקיי. ואותו לבדוק, קודם כל, למה אני בטוחה בו, מה הסיבות. לנסות להבין אותו יותר טוב, בדיוק. ואם את, בדיוק. ונגיד לדוגמה שיש לך 3 סיבות, אז איך ממשיכים? הנה, נגיד אני לדוגמה, אני אתן לך דוגמה. אנחנו נעשה את זה גם עכשיו. נגיד לדוגמה, קודם כל אסטרטגית, עקרונית, כשאת מסתבכת במשהו, תנסי להבין אותו. אל תנסי לברוח ממנו. תנסי להבין אותו. נגיד, יש לדוגמה, אמא אחד הזה, אמא אמרה לי, הילד שלה הוא מפגר, והוא מחבק אנשים, נגיד. אז היא אומרת לי, הוא מחבק אנשים, ואני אומרת, לא מחבק אותם, הוא מחבק אותם. אמרתי לה, שאלת אותו פעם, למה הוא מחבק אותם? אמר לי, לא. כל מה שהיא יודעת, שכשהוא עושה את הפעולה, היא אומרת, אתה לא בסדר. והוא ממשיך. פשוט תשאלי אותו. עכשיו, אני במקרה גם ידעתי למה הוא עושה, נתתי לה גם את ההסבר. אמרתי לה, פשוט, שאלת אותו. פעם שאלת אותו למה? לא שאלת אותו למה, אז מה את רוצה ממנו בכלל? עכשיו, מה אני מנסה לומר? אסטרטגית, עקרונית, לא משנה מה יש לך בראש, פשוט תנסי להבין יותר טוב את מה שאת כבר יודעת. זה הוביל אותך לכל מיני מקומות אחרים. או שזה יגרום לדבר להיות מחויב בעינייך, אז הוא יעלים את הספקות מהצדדים, או שזה יגרום לדבר להיות אפשרי בעינייך, ואז יראה לך את האפשרות מהצדדים. מה הבנת? שאני צריכה לבדוק את הדבר שאני כרגע בטוחה בו. עוד פעם את חוסרת על עצמך? כרגע. אוקיי, בסדר. כרגע בטוחה בו, לבדוק מה הנסיבות שאני חושבת שהוא ודאי לי. מה ההבדל דרך אגב בין הדבר שאני כרגע בטוחה בו לבין הדבר שאני בטוחה בו כרגע? מה ההבדל? יש הבדל. אין, אתה חושבת שיש הבדל? אתה חושבת שיש הבדל? קודם, אני מאמר שקודם כשתיקנתי אותך על המילה בטוחה, אני מאמר שאמרתי לך להגיד את הכרגע אחרי הבטוחה. זה יותר בטוח. מה המשמעות? מה ההבדל בין כרגע בטוחה בו לבטוחה בו כרגע? מה ההבדל? אתה חושב את זה? יש תוקף יותר לביטחון כשאתה אומר קודם כל שאתה בטוח במשהו כרגע. יש איזה יותר... אותם. כשאני אומרת שאני בטוחה במשהו כרגע, אז זה נותן יותר תוקף לביטחון. הפוך. היא צריכה להגיד מה שהיא חושבת. כשאני אומרת כרגע בטוחה בו, אז אני קודם כל... מטילה יותר ספק במקום הזה. אז בואי, יכול לסגור בבקשה? תסתכלי, תראי. אם היית אומרת, בוא נדבר על זה שנייה. אם היית אומרת, אני רק כרגע בטוחה בו, אז היה ברור שהמילה כרגע מתייחסת לבטוחה. מה זאת אומרת? אם את אומרת, יש דבר שאני לפחות כרגע, או רק כרגע בטוחה בו, אז אנחנו יודעים שכרגע מתייחס למילה בטוחה. עכשיו, כשאת אומרת אני בטוחה כרגע, אז מבינים שהמילה כרגע מתייחס למילה בטוחה. אבל כשאת אומרת אני כרגע בטוחה, אז לא בהכרח שהמילה כרגע מתייחס למילה בטוחה, אבל אני כרגע מספרת לך סיפור, אני מספרת לך שאני בטוחה. זה לא אני מספרת לך שרק כרגע אני בטוחה. כאילו, המילה כרגע לא ברור מה היא באה להגיד, האם היא באה לתאר. אתה יודע, כרגע... אני בטוחה שככה וככה, כי אבל כרגע זה הולך על הבטוחה, או כרגע זה סתם תיאור זמן כזה? אבל גם השבוע, לדעתי, גם נכון. אני רק אומר, יש, אני בטוחה כרגע, אז המילה כרגע, ברור שמתייחסת למילה בטוחה. אם את אומרת, תגיד, רק כרגע בטוחה, אז מבינים שכרגע זה גם מתייחס לבטוחה. אפשר להגיד עוד משהו? כן, עכשיו, כשאת דיברת, שנייה, אבל כשאת דיברת, את התכוונת לומר שכרגע אני בטוחה בו. את בעצם את להגיד, כאילו, כרגע על הבטוחה. אבל לפעמים, בשבילך, זה נשמע כאילו ש... תראה, מה שכרגע אני בטוחה בו, אבל אם היית בטוחה בו לא הייתה שאלה, לא, שרק כרגע אני בטוחה בו. סתם, תשימו לב שאפילו יש משמעות להם. אוקיי. אני חושב שהמודעות, שהיא אומרת כרגע, זה עצמו מכניס את עצמה לפוקוס, למודעות. זה אחד הדברים ששמתי לב אצלי, שאני אומרת כרגע אחרי, אז
כאילו המודעות היא באה, פתאום בסוף העניין שתי מילים האלה, פתאום נזכרתי שאני צריך להכניס את המודעות. לא, לא, בסדר. אז הכרגע... אני רק אומר שצריך לשים, אני רק אומר סתם, לשים לב, והכרגע איפה הוא נופל. אוקיי, אז לוקחים, רק אמרתי לשים לב למשמעות של זה, שלפעמים אני אומר כרגע, ואז אחר כך הוא מדבר כאילו כבר הוא אומר, אני חושב ש... ואז הוא מתחיל לתת לך עובדות. אם הוא אומר, עובדות לפי מה שאני חושב, אז הוא כאילו מבהיר שזה רק לפי מה שהוא חושב. אוקיי. יש את אלה שכאילו יוצאים ידי חובה, אומרים לך, כל מה שאני אגיד לך זה יחסי, ועכשיו כותבים ספר. ויש כאלה ש... כמו אני דומה. ויש כאלה שהם, אחרי כל משפט, אומרים לך זה רק לפי מה שאני חושב. לא כמו אני דומה. אוקיי, אז בואי תסביר. אז הרגע שאת לוקחת דבר ואת רוצה להפוך אותו, מה עושים? מה בודקים? אז אני בודקת את הסיבות. ברמה הכללית, את לא צריכה לבדוק את הסיבות, את צריכה לנסות להבין יותר טוב את מה שאת כבר מבינה. התיאור הכללי של התהליך הוא לא להגיד אני בודק את הסיבות, זה לא מדויק. להבין יותר טוב את מה שאני מבינה. לא, לא, לפני הלמה, לפני הלמה, יש משהו שהוא בסיסי יותר. אני מנסה להבין יותר טוב את מה שאני כבר מבינה. עכשיו, איך עושים את זה? לדוגמה, על ידי ששואלים למה אני מבינה את זה. את הבנת את ההבדל? לא כל כך. אז אני אסביר. מי רוצה להסביר? אז אני אסביר עוד פעם. כאילו זה המהות והצורה? כן, דוגמה. לשאול למה אני חושבת ככה, זה צורה של לנסות להבין יותר טוב את מה שאני כבר מבינה. כי לא תמיד השאלה זה למה. לפעמים השאלה של למה זה לא שאלה נכונה. כי יכול להיות שאלה מה, האם. יכול להיות הרבה שאלות. מבינה? השאלה למה אני חושבת ככה או אחרת, זה צורה של... תהליך שבו מנסים להבין טוב יותר את מה שכבר ידוע. לדוגמה, אני חושבת שאין אפשרות להגיע ל-100%. מה אני צריכה לעשות? לנסות להבין יותר טוב מה זה אומר אין אפשרות להגיע ל-100%. זה באופן כללי. איך עושים את זה? שואלים למה, האם, מדוע, איך, מתי, מי, אולי. את הבנת את ההבדל? אני לא רוצה שתנהלי על הלמה. כי יכול להיות שבסוף תגיעי למצב שזה כבר לא למה. ובסוף זה באמת לא למה. אוקיי, מה הבנת את זה? תחדדי את זה, מה הבנת? כשאני רוצה להפוך משהו או לבדוק משהו, אז אני קודם כל מנסה להבין את הרעיון עצמו, את ההנחה עצמה, את ה... לא את ההנחה. כשאת אומרת זה הנחה, זה עצמו הנחה. מנסה להבין יותר טוב את מה שידוע לי, מה שאני חושבת שנכון. אוקיי. ואת זה אני יכולה לבדוק גם לפי לשאול למה, או... מאיפה? נכון, יפה. עכשיו בואי ניקח את המחשבה שאומרת, אין אפשרות להגיע ל-100%. את אמרת שאת רוצה להגיע לי, יש אפשרות. אוקיי. אני מבחינתי אסתפק באולי. אוקיי. למה? כי להגיע לכן יש אפשרות, כדי להיות בטוחה בזה ב-100%, את צריכה לממש את האפשרות. בעיקרון. כי בעד שלא תממשי את האופציה, מי אמר שזה נכון? לא אפשר לדעת שיש אפשר בין ממש את האופציה. אבל בכל מקרה, בוא נלך לאולי. אבל בוא, אז אנחנו מתחילים באין אפשרות. אוקיי, בוא ננסה להבין את זה. עכשיו מה יקרה? נחזור אותם. אם תגלי שאין אפשרות בוודאות, אז ממילא לא תהיה לך ש... ממילא תביני שזה מחויב, ואז ינטרה לך את הרצון להגיע ל-100%. שזה היה אומר שהגעת ל-100%, כי אם לא תהיה... ואם... ואם תגלי שזה לא מחויב, אוקיי. הלאה. אז בואי נמשיך. אין אפשרות, אז מה את חושבת שמה? שתמיד יהיה חיסרון. אוקיי, תמיד יהיה חיסרון המפורסם. מי סיפר לך את זה? אני במקרה? אוקיי, עכשיו בואי נבדוק. תמיד יהיה חיסרון. אוקיי. רגע, רגע, אתה לא סתם אמרת מי סיפר לך את זה. מה אתה יודע? לא. לא, כי היא השתמשה במילים שלי דרך אגב. ברור, אתה לא היית אומר את זה, לא היית חושבת את זה. השאלה אם היא הבינה את זה, או שהיא רק שמעה ממני שאמרתי. לא, אבל אתה אמרת את זה שהוא משהו, הדבר הזה הפך להיות מחשבה בתוך הראש שלה. ועכשיו היא אומרת, אני חושבת שאין אפשרות להגיע ל-100%. אבל אני גם הרבה פעמים אמרתי שיש פתרון, השאלה גם את זה היא שהיא... הוא לדעתי אמר לה בעצם שזה אמונה שלה. מה זה משנה עכשיו? אני רק רציתי... אני לא מכניס לזה בתוכן... זה לא משנה מה קרה, הייתה תקרית שזה הפך להיות אמונה אצלנו תוך ראש. לא, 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 בוא לא נכניס למחשבות לראש כאלה. היא אמרה משפט, כי אתה כבר גורם לה לחשוב למה היא חושבת את זה. בוא נשאר לך. לא, אני גם בדעתי. לא גורם לה, אתה אמרת לה את זה, עכשיו אתה לא יודע. חכי, רגע, חכי, חכי. אל תנבוא בשני. זה גם נכון. מה לא? לא דיברתי משפט, אמרתי משהו. למה אני הוספתי את המשפט הזה? כן.
זה היה כאילו סוג של רמיזה של האם את בטוחה בזה ב-100% או גם בגלל ששמעת אותי אומר את זה. זה היה סוג של רמיזה כזאת. היא לא אומרת הרבה, כי תכף נבדוק מה האמת. בסדר, תכף נבדוק. תכף נבדוק, תכף נבדוק, אוקיי. אז מה את חושבת שתמיד, שתמיד יהיה גם חיסרון? עכשיו, אז בוא נרשום על הנייר, תמיד יהיה גם חיסרון, חיסרון. תמיד יהיה חיסרון. תמיד גם יהיה. חיסרון וגם יתרון. אוקיי, תמיד יהיה גם חיסרון. חיסרון, ואם המשפט שאומר תמיד יהיה גם חיסרון הוא אמת, אז ממילא אף פעם לא יהיה 100%. זה נראה לך הגיוני. אוקיי, כאילו אם את חושבת שתמיד יהיה גם חיסרון, אז מכך את מסיקה ש... שמה? שאף פעם לא יהיה כאילו 100%, שבלי חיסרון. אף פעם לא יהיה בלי שום חיסרון. תמיד יהיה קצת סדר. אוקיי. למרות שאם אתה בטוח שתמיד יהיה חיסרון, אולי זה גורם לזה שיש הרבה יותר סדר. אבל זהו שהמחשבה... זה נושא אחר. המחשבה הזאת למשל שתמיד יהיה גם חיסרון, זה לא עושה לי כזה רע. בסדר, אוקיי, סבבה. לא, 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 סליחה, זה נושא אחר, זה נושא אחר, זה נושא אחר, זה נושא אחר. עכשיו תסתכלי. למה לא אמרת משהו ששמתי לב? למה יהיה? למה לא עכשיו יש? היא מתכוונת לומר שגם יהיה, גם בעתיד יהיה. גם יהיה. תמיד יהיה זה, כרגע יהיה, גם בעתיד. אוקיי, אתה צודק אבל. תמיד יש או תמיד יהיה, וכרגע, אתה צודק, גם יהיה, גם יהיה, היה עובר ויהיה, היה עובר ויהיה, אוקיי, עכשיו תסתכלי. אז מה אמרנו, שמה הבנת ש... תראי, מה השאלה ששאלת, רגע, סליחה, מה השאלה, מה המשפט הראשון שאמרת? אין אפשרות... תגידי, דברי. אוקיי, בואי נרשום את זה. אנחנו נעבור משפט. בסדר? אני שמח שאת עוקבת. אם אני כותב, מה זה סימן? שמתי. הוא אומר שתמיד כותב. אם אני כותב, זה סימן שאני כותב. מה המשמעות של זה? אני יודע. טוב, בוא נתרכז. אוקיי. אחת הסיבות שאני כותב, זה כי אני רוצה... לנתח את המשפטים ברמת המילים, שכאילו שאני חוזר לה בדיוק על אותו מילים שהיא אמרה. כאילו שאני לא כל מילה. אוקיי. אז מה, אני רוצה כאילו לראות את איך המחשבות שלך עוברות ממשפט למשפט הזה. אוקיי, אז מה המשפט הראשון שאמרת? אין אפשרות. אני חושבת שאין אפשרות. להיות מאושר ב-100%. להיות מאושר ב-100%. אוקיי. עכשיו, מה ניסינו להבין? שאלנו למה, מה הסיבה, ומה ענית? כי? תמיד יהיה חיסרון. תמיד יש חיסרון. תמיד היה עובד ויהיה חיסרון. תמיד יש חיסרון. תמיד זה כולל את העתיד, אוקיי? תמיד יש חיסרון. אוקיי. ומכך שתמיד יש חיסרון, מכך את מסיקה ש... אני עכשיו משקר אותה. כשאני אומר, מכך את מסיקה ש... אני משקר אותה. תכף הבינו מה ההבדל. אוקיי, תמיד יש חיסרון, מכך את מסיקה ש... שאני אף פעם לא יכולה להיות מאושרת ב-100%. יפה. עכשיו אני רוצה לשאול שאלה, האם תמיד יש חיסרון, האם את מסיקה מכך שאין אפשרות להיות מאושר ב-100%, או שתמיד יש חיסרון, פירושו אין אפשרות להיות מאושר ב-100%? את הבנת השאלה בכלל? לא. מי הבין את השאלה? תסבירי לה. מה ההבדל בין, זאת אומרת... אתה יודע מה שאלתי אותה? אתה מורה להסביר מה שאלתי אותה. מה ההבדל בין... לא שאלתי אותה מה ההבדל. רוצה שאני אסביר? אסביר. הוא שאל אם זה נקודת המבט שלך או זה נקודת מבט אובייקטיבית. אמיתית. מדהים. אף עוד לא שאלתי את זה. זה מה ששאלתי. אני שמח שזה מה... תגיד שהכל אחד ותגיד שזה מה שהתכוונתי. אוקיי. אתה יכול לחזור את זה? אז אני אסביר עוד פעם. כשאת אומרת תמיד יש חיסרון, האם המשפט שאומר תמיד יש חיסרון, האם הוא שווה למשפט שאומר אין אפשרות להיות מאושר ב-100%, או מה אפשרות נוספת, שתמיד יש חיסרון, מכך אנחנו מסיקים שאין אפשרות להיות מאושר ב-100%. את מבינה את ההבדל בין שני התפיסות האלה? לא, יש הבדל.
עוד פעם אין אפשרות להיות מאושר. אני אסביר לכם את זה. הסיבה שזה לא, לא, יש משהו שהוא נכון מצד ההגדרה שלו. אחד זה תהליך. ההגדרה ש... מה? אחד זה תהליך שקלי, ואחד זה כבר בתוך ההוויה שלו. אני אחדד את זה עוד פעם, אני אחדד את זה. מאחר שתמיד יש חיסרון, לכן אין אפשרות להיות מאושר ב-100%. נגיד, המשפט הזה הוא חלש. הוא חלש. נגיד, תמיד יש חיסרון, ולכן, המילה לכן היא מילה חלשה, נגיד, ולכן אין אפשרות להיות מאושר ב-100%. זה אומר בעצם שיש לנו בסיס, שהוא תמיד יש חיסרון, ועל בסיסו יש לנו תוצאה שהיא אין אפשרות להיות מאושר. אבל יש משהו יותר חזק, נגיד כל מילה לכן שווה. שווה, לא, לא לכן, נגיד, תמיד יש חיסרון, והפירוש של זה הוא, ומכך מחויב ש, או לא מכך מחויב ש, ולכן, כאילו במובן של, וזה אומר ש, לא כעסקה, לא, זה עצמו. אפשרי ומחויב. כמו לדוגמה, אחד הדברים שהיו אתמול מעניינים במפגש, מה היו אתמול? הבחור שישב שם ניסה לעשות טריק. מה הטריק? כל פעם שהביאו בעיה, אז הוא ניסה למשוך, לפרק את זה לשתיים. מה זאת אומרת הוא ניסה לפרק את זה לשתיים? דיברנו על הנושא של תמיד יש חיסרון. והיא נגיד אמרה תמיד יש חיסרון, ואז הוא אמר לה, אוקיי, אז מה הבעיה? הבעיה שאת לא רוצה את החיסרון. אוקיי, אז תשחררי את זה שאת לא רוצה את החיסרון, וזאת היא הבעיה, זה שתמיד יש חיסרון. הוא בעצם ניסה להגיד, הבעיה היא לא בעצם שתמיד יש חיסרון, הבעיה היא בעצם שאת לא רוצה את זה שתמיד יש חיסרון, נגיד. אבל אני ניסיתי להגיד לו לא. תמיד יש חיסרון, ולכן אי אפשר לא לרצות, ולכן אי אפשר לרצות. זאת אומרת, החיסרון הוא מחויב, כאילו תמיד יש חיסרון זה עובדה, זה לא בגלל משהו, זה עצמו הדבר. אני ניסיתי להגיד פה, נראה לי מה שאני הבנתי, שהוא בעצם לקח... לקח רצון אחר שהוא עדיין חיסרון והוא ניסה לשחרר אותו דרך החיסרון. דרך החיסרון הזה הוא ניסה לשחרר חיסרון אחר. מה שהוא לא הבין שזה עצמו גם כן חיסרון. אתה, מה שאתה אומר זה נכון, אבל לא התכוונתי ל... התכוונתי לומר משהו אחר, שאני מדבר על חיסרון מחויב, הוא דיבר על חיסרון אפשרי, הוא אומר, נכון שתמיד יש חיסרון, אבל הבעיה היא לא בחיסרון, הבעיה היא בזה שאתה, הבעיה היא במקום אחר. בהתנגדות, כאילו. אמרתי לו, לא, הבעיה היא לא בזה שאני מתנגד לחיסרון, זה בעיה אובייקטיבית, באמת יש חיסרון, זה לא שרק אני מדמיין שיש חיסרון. יש חיסרון, ואין לי אפשרות להתנגד לחיסרון. שסיזבול תמיד קצת, נכון. אחר כך תקשיב מהפעם את מה שאמרת, נסביר הפעם, הוא אמר שהחיסרון הוא בגללך, ואני אמרתי לא נכון, החיסרון בגלל המציאות. ויש חיסרון כל כך גדול שאני לא יכול להתחמק ממנו. עכשיו אני רוצה להסביר לך למה שאלתי אותך, האם מכך שתמיד יש חיסרון, האם מכך את מסיקה שאין אפשרות להיות מאושר ב-100% או שהפירוש של זה הוא שאין אפשרות להיות מאושר ב-100%? למה שאלתי את זה? לראות את כמה זה מחויבת. לא, כן, אבל למה, למה? כי אם היית אומרת לי, ומכך אני מסיקה, זה בעצם אומר שגם אם תמיד יש חיסרון, אולי אף על פי כן אפשר להיות מאושר ב-100%. כאילו אם היא הייתה אומרת לי, ולכן אני כבר דחפתי, נכון, ולכן אני כבר דחפתי לה את המילה, תמיד יש חיסרון, ומכך את מסיקה ש... אני כבר דחפתי לה את המכך את מסיקה, כי ברגע שאמרתי לה מכך את מסיקה, כאילו רציתי להגיד לה, תקשיבי, אני כאילו רציתי לבדוק עד כמה היא חושבת שזה אחד. ואמרתי לה, מכך את מסיקה, זה כאילו ליצור אצלה הפרדה בין התמיד יש חיסרון, לבין האין אפשרות, תגידו לו שם בחוץ. תקשיב. התעוררת. זהו, התעוררת. התקמת מהחלום. באת משום מקום, הגעת להערה, חזרת אלינו. אבל בעצם מה שאתה אומר עכשיו... לא, זה בסדר גמור, אבל זה עושה סאונד. טוב, רגע, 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 טוב, בוא נמשיך, רגע, חברים, ניקוד. אבל אתה יכול להגיד שיש, תראה, יש אחד שאמר, תראה, אנשים נרדמים בהרצאה, ויש אחד שאמר, אפילו כשהם נרדמים באים בהרצאה. רפוך. כשמדבר על זה שהיא מסיקה, שאתה כתבת את המשפט המקורי, מה שהיא אמרה? עוד פעם, עוד פעם. כתבת את המשפט, מה שהיא אמרה. המשפט המקורי זה אין אפשרות להיות מאושר 100%, זה המשפט המקורי. לא. אני חושבת שאין אפשרות... לא, לא, אני לא הוספתי את אני חושבת. לא, אבל ברגע שקטעת בהתחלה אמרת אני חושבת, ברגע שאמרת אני חושבת, זה הסקת סגלית. לא, לא. מה אתה בא לומר בזה? רגע, רגע, לא משנה, לא משנה, לא משנה. מה אתה בא לומר בזה? זה חשיבה. אתה מחשיבה. זה לא הבעיה. השאלה אם גם על המילה תמיד יש חיסרון, אם גם על זה אמרה אני חושבת. לא, כאילו, אם היא לא הייתה חושבת את זה, אז לא היה בעיה עם זה כבר.
אין חיסרון, רק בחשיבה של זה יש חיסרון. לא, זה כבר מעניין. הבנו, הבנו. אתה? הנה, חזרת אלינו. לא מעניין. טוב, עכשיו אנחנו מתקדמים. תסתכלי, כשאני שאלתי אותך, האם היא ככה מסיקה, זה בעצם, אם היית אומר, כאילו, אם אצלך בראש, זה שניים שונים, זאת אומרת שיכול להיות שתמיד יש חיסרון, ואף על פי כן אפשר להיות מאושר ב-100%. השאלה היא, האם את חושבת שזה שתמיד יש חיסרון, האם זה מחייב את זה, שאין אפשרות להיות מאושר ב-100%, או שזה רק אפשרות? אני חושבת שזה ברמת ה... יותר ברמת המחויב. שזה זהה ברמת ההגדרה, למרות שאת שמעת יותר, זה לא שאת לא בטוחה. אמרתי יותר, זה אומר שזה לא 100%. אבל זה יותר נותר. אז בוא נעשה לבדוק, האם את חושבת שתמיד יש חיסרון זה סותרת להיות מאושר ב-100%? למה? למה זה סותר? זה בדיוק ההפך. אז למה עוד יותר? בדיוק ההפך? מה ההגדרה של מאושר ב-100%? אוקיי, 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 אז למה עוד יותר? אז מה האמת בעינייך עכשיו? שתמיד יש חיסרון, האם זה יותר מחייב את זה שאין אפשרות? שזה שווה. אוקיי, עכשיו בוא נבדוק. תמיד יש חיסרון, וקוראים לזה בעברית, אין אפשרות להיות מאושר 100%. כאילו שווה. אוקיי, אוקיי. עכשיו בוא ננסה, עכשיו מה אנחנו עושים? מה עושים? איך מתקדמים? מה עשינו קודם? מה אמרנו? לוקחים את הדבר שהכי בטוחים בו, ו... מנסים להבין אותו. ששמת לב זה גם יותר מדויק. בודקים אותו, מנסים להבין אותו. להבין אותו יותר. אוקיי? לאמת אותו. להתבונן בו יותר לעומק. בודקים אותו זה כבר, זה יותר מוגדר. זה יותר מוגדר. להבין, לבדוק, לבדוק זה כאילו כבר סוג של הבנה. שמים לי אפילו? לבדוק ולהבין. להבין זה יותר כללי, לבדוק זה יותר פרטי. לבדוק זה האם זה נכון או לא, להבין, בוא נבין. אוקיי, אז אנחנו מנסים להבין את להבין טוב יותר את המשמעות של תמיד יש חיסרון. אוקיי, בוא ננסה להבין את זה. מה זה אומר תמיד יש חיסרון? זה אומר שאובייקטיבית בכל דבר... וכמובן שיש על זה פרקים בספר. אוקיי? להיות אלוהים. אוקיי, אז תמיד יש חיסרון, כן, אז מה זה אומר עבורך? מה זה אומר? שבכל דבר ובכל, לא משנה, בכל סיטואציה, תמיד, תמיד יהיה חסר משהו. כאילו, גם אם אני רוצה משהו עכשיו, אז אחרי איקס זמן, אני כבר לא רוצה אותו. זה בדוגמה, מה שאת מסבירה עכשיו, זה נגיד מראה לי שלא הבנת מה זה תמיד יש חיסרון. תכף נסביר את זה עוד יותר. אוקיי, אז תמיד יש חיסרון פירושו שבכל דבר... מה התחלת להגיד? מה התחלה? שבכל דבר? בכל דבר יש חיסרון. כן, ואז מה נתת? אמרתי ודוגמה. שבדוגמה, שכשאני רוצה משהו וחושבת שכרגע שאני חושבת שהוא הכי טוב, אז אחרי איקס זמן הוא כבר... אני כבר לא רוצה אותו. עכשיו התקלת עצמך עוד פעם. פעמיים התקלת עצמך. קודם כל, כשאמרת אחרי איקס זמן, אז זה לא תמיד יש חיסרון, זה אחרי איקס זמן. נכון? נכון? נכון, אבל גם... אתה אמרת תמיד יש חיסרון. אז זה לא תמיד, זה אחרי איקס זמן. סבבה, אבל בהתחלה... אני אקבל, לכן גם... נו, אבל זה לא תמיד יש חיסרון. אבל תמיד יש חיסרון, זה אחרי איקס זמן. זה שהוא קם כמשהו נפרד, הוא כבר... תמיד יש חיסרון, את לא הבנת אותו עד הסוף. רגע, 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 לא, חכי רגע, חכי רגע, היא תסביר, היא תסביר, אה? שהיא תתמקד בחיסרון. את רוצה לשאול אותה? לא. אז תתני לי לשאול אותה. תקשיבי, אני אתן לך דוגמה. אנחנו שאלנו מה פירוש המושג תמיד יש חיסרון. ואת נתת לי דוגמה, את אמרת דוגמה. קודם כל, הייתי יכולה להקצין לדוגמה, כשאני רוצה משהו, אני תמיד גם לא מרוצה ממנו. זה משפט הרבה יותר חזק, מאשר תמיד אחרי זמן כלשהו אני לא אהיה מרוצה ממנו. כן, אבל בהתחלה אני מזדהה... רגע, שמת לב לדוגמה להבדל? עם העקרונות שלו. זאת אומרת שלא תמיד יש חיסרון. יש, אבל זה לא מודע. אז יש חיסרון בלא מודע, ואחר כך יש חיסרון במודע. בסדר, אז זה לא תמיד יש חיסרון.
תמיד יש חיסרון. מבחינה אובייקטיבית הוא קיים. אוקיי, בואי נניח שאת צודקת. אוקיי, מסקנה, ולכן, אפשר להיות מאושר ב-100%. איך אפשר מאושר ב-100%? אם לדוגמה תגרמי לכך שתמיד תהיה מודעת רק ליתרונות, אז אין בעיה, הנה, אז מצאנו דרך, איך להיות מאושר ב-100%. לא, אבל יש עוד משהו, יש עומק לך, החיסרון הזה הוא לא, גם הסיפור... מה יש לך? חכי רגע. אנחנו נדבר, אני מדבר איתה, היא לא משכנעת אותי. היא לא משכנעת אותי, היא משכנעת את עצמה. חכי, אנחנו עוברים שלב שלב. גם אני יכול לתת לה את התשובה. חכי, אני רוצה שזה עבר ממנה. אוקיי, תמיד יש חיסרון. אז מה את אומרת? לדוגמה, כשאני רוצה משהו חלק זמנו, אז מה זה אומר? אז למה? אוקיי. אז קודם כל זה לא תמיד, אני מתכוון לומר, תמיד יש פוטנציאל של חיסרון, ולפעמים הוא מתבטא, ולפעמים הוא לא מתבטא. נכון? זה מה שאמרנו בעצם. הוא תמיד קיים, אני פשוט מזדהה... הוא קיים או תמיד פוטנציאל הוא קיים? פוטנציאל. הוא קיים תמיד. או פוטנציאל שלו. את לא תמיד חווה אותו, הוא לא קיים בממשי, הוא קיים... אני לא תמיד חווה אותו, אבל הוא תמיד... יפה, אוקיי, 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 אוקיי. ולכן, אין אפשרות להיות מאושר 100%. למה? אז מה זה מאושר ב-100%? אז מאושר ב-100% פירושו... שאתה נגיד לא מודע ל... אז מה, ומה זה עבורך מושלם ב-100% שמה? שזה מושלם. מה זה אומר מושלם? ואם את לא חווה את החיסרון, נגיד שמביאים לך מתנה, ואחרי 3 ימים את לא רוצה את זה, אז ב3 ימים האלה זה היה מושלם? הביאו לך מתנה, ואחרי 3 ימים הפסק לרצות, אז זה היה מושלם 3 ימים הדבר? זה לא מספיק טוב, מה זה 3 ימים? רגע, סליחה, אבל זה עושר, סליחה, רגע. אבל זה עושר 100% ל3 ימים, מה, זה קטן בעינייך? 3 ימים עושר 100%? זה דבר גדול. כן, כי זה לא... forever. זה לא לתמיד. אוקיי. אוקיי, אז מה את מציעה לעשות? איך אנחנו מתקדמים? את רוצה לתמיד. אוקיי, אז מה מונע ממך בעצם לחוות עושר לתמיד? זה שאת מגלה אחרי 3 ימים את החיסרון? נגיד? נגיד, הנה, אז מצאנו. את אומרת, כל דבר שהביאו לך אחרי איקס זמן כלשהו, את תגיעי ל... זה שאני אמיתית. אם אני... מה את חושבת שמונע ממך להגיע להיות מאושרת ב-100% תמיד רצוף? מה? זה שמה? זה שיש חיסרון או זה שאת חווה את החיסרון אחרי 3 ימים? זה שיש חיסרון, הוא קיים. לא, אבל זה שיש חיסרון זה לא מפריע. מה שמפריע זה זה שאת חווה אותו אחרי 3 ימים. אני חווה אותו כי הוא קיים. אני חווה אותו כי הוא קיים. נכון, אבל הבעיה היא לא בזה שהוא קיים, הבעיה היא זה שאת חווה אותו. מה אכפת לך אם הוא קיים? אם את כשאת לא חווה אותו, את לא חווה אותו, מה זה משנה? תמר, 3 ימים, היה מאושר מושלם. למה זה נפסק? אני אחווה אותו. אז אבל הוא ימשפיר לך את עצמך, שהיא אומרת שזה 3 ימים. למה? תקלום, שהיא תגיד. כן. מה את אומרת? שאם החיסרון קיים, אז במוקדם או במאוחר, אני אחווה את החיסרון הזה. אוקיי, okay, בטוחה בזה? כן. למה? כי יש חיסרון. אז מה? מי אמר שאת חייבת לגלות אותו? רגע, אז מה את חושבת שמונע ממך? אז זאת אומרת שהסיבה שאת חושבת שאת לא יכולה להיות מאושרת ב-100%, זה לא בגלל שתמיד יש חיסרון. זה בגלל שיש משהו שגורם לך תמיד לגלות את החיסרון. זה בעצם מה שאת אומרת, נכון? על זה שיש חיסרון נסתדר, אבל למה אני צריכה לגלות את זה? זה מה שאת חושבת לפחות. אני רגע רוצה להגיד עוד משהו, אני רוצה להגיד משהו. כשהיא אמרה, תמיד יש חיסרון, לדוגמה, כשאני רוצה משהו, אז אחרי איקס זמן. קודם כל אחרי איקס זמן זה אומר לא תמיד. דבר נוסף, כשהיא אמרה לדוגמה, כשאני רוצה, זה גם לא תמיד. כי אם זה תמיד, אז זה תמיד. לא צריך לתת דוגמה. מה זה לדוגמה כשאני רוצה? מסבירים, אני תמיד בחיסרון, מסביר גם למה. אבל זה לא כשאני רוצה. ואם אני לא רוצה, ואם יש לי, ואם אין, אני תמיד בחיסרון. בכל מקרה, לא משנה איך אני אוהב את זה. רגע, מה שאתה עושה עכשיו, אני רוצה את המפורל, אתה מחויב? לא. אני מנסה לברר איתה, היא שאלה שאלה. היא אמרה, היא רוצה להיות מושלת ב-100%, והיא חושבת שאין אפשרות. אני מנסה לבדוק איתה, למה היא חושבת שאין אפשרות? אז היא אמרה, כי תמיד יש חיסרון. אז אנחנו בדקנו, לפי מה שגילינו עד עכשיו, הבנו שהבעיה בעיניה, זה לא בגלל שתמיד יש חיסרון.
זה בגלל, כי זה שיש חיסרון זה לא מטריד אותה, מה שמטריד אותה זה שהיא חובה את החיסרון. ואז אמרנו שמה שגורם לה לחשוב שאין אפשרות להיות מושלת ב-100% זה בגלל שהיא חושבת שהיא תמיד תגלה את החיסרון במוקדם או במאוחר. אין, את הבעיה היא לא בקיומו של החיסרון, אלא בקיומו של זה שאתה תמיד... הבעיה בקיסרון. לא. לא, בגילוי. זה שכל פעם מגלה את זה. חוויה. מבחינתה, כשהיא אומרת, אני, לפחות נכון לעכשיו, כשהיא אומרת, אני חושבת שאין אפשרות להיות מושלת ב-100%, זה נובע מכך שהיא חושבת שהיא תמיד תגלה את החיסרון שקיים, בשלב כלשהו. כן, כי תמיד יש חיסרון. כי תמיד יש חיסרון. אז מה אם אתם... לא, את לא מדייקת. תמיד יש חיסרון ולכן זה אומר שתגלי אותו? אני אמר, איך כן, למה כן? אולי תמיד יש חיסרון ולא נגלה אותו. לא יכול להיות שיהיה לכלוך מתחת לשולחן, אף פעם לא תגלי אותו? יכול. אז למה את אומרת, מה, אם יש חיסרון זה מחייב את זה שתגלי אותו? את הבנת מה אמרתי עכשיו? קודם כל תבין, מבחינתך את טוענת שבשלושה ימים האלה שקיבלת את הדבר, מבחינתך אותו דבר היה מושלם, ביחס לאותו דבר, אותו דבר היה מושלם, ואם באותם שלושה ימים... לא, זה היה מושלם, אני לא חושבת את זה. את חווית שלמות. חווית, הוא היה מושלם, לא היה בשום חסרונות. אני לא אמרתי שחווית. אוקיי, לא חווית בו חסרונות. חווית... לא, סליחה, רגע, שלמות. שלמות. מה זה חווית יותר את היתרונות? מה זה יותר את היתרונות? חווית את היתרונות של הדבר. יותר את היתרונות או את היתרונות? את היתרונות, יפה, אוקיי, יותר, זאת אומרת גם חסרונות, את היתרונות. אחרי שלושה ימים חווית, חסרונות. ומבחינתך להיות מאושר פירושו, לא, לא חוות חסרונות. זאת אומרת, הבעיה היא לא בקיומם של החסרונות, אלא בהתגלות שלהם. אוקיי. למה אוקיי? למה אוקיי? למה אוקיי? זה גם לא בהתגלות שלהם, זה בחוויה שלהם. לא, אבל זה ברור, אם הם מתגלים, זה נקרא לחוות אותם. זה מתגלות. בסדר, בסדר. טוב, אז מההתחלה. את חושבת שאין אפשרות להיות מושלם ב-100%. למה? כי? כי אני תמיד אחווה חיסרון. זה כן, אני תמיד אחווה חיסרון. זה לא מדויק. מה זה תמיד אחווה חיסרון? קודם את אמר כי תמיד יש חיסרון. האם זה נכון? מי יודע? אחר כך אתה מחשב. אבל מה שגילינו, שאם תמיד יש חיסרון זאת לא הבעיה. עכשיו, את אומרת כי אני תמיד אחווה חיסרון? את תמיד אחווה חיסרון? כן, כי כל דבר יש בו גם חיסרון. אוקיי. אז אני מבינה מזה שאני אחווה חיסרון. למה? למה אי אפשר לעמוד רק את היתרון? לא. למה לא? מה, מה זה לא? לא. כן. אני לא חושבת שאפשר... תשובה, כן. חשיבה חיובית, תתרגלי, רק יתרון. חצי הכוס המלאה, רק את היתרון. לא, זה אומר מבחינתי לא להסתכל על הדבר... כמו שהוא. אז אל תסתכל על דבר כמו שהוא. אז מה? את חייבת להגיד את האמת? את חייבת להגיד את האמת? מישהו חייב אותך? לא. אז הנה, מצאנו את הדרך, את מאושרת ב-100%. פשוט לשקר. אני לא רוצה לשקר. למה לך? הבנו בזה. אוקיי, את לא רוצה לשקר, אל תשקר. את חייבת לשקר, את חייבת להגיד את האמת. את יכולה לבחור, נכון? נכון. אמירה תמיד זה שקר. חוץ מזה, גם כן, אם את חייבת להגיד את האמת, אז איך זה שהחיסרון מתגלה אצלך אחרי שלושה ימים? מה עשית שלושה ימים? מה, לא ראית את החיסרון? הוא כבר היה פה מההתחלה. נכון. אמרתי שהזדהה את זה... אבל אם את רואה את האמת, לא, אם את כל כך... תראי, את בן אדם טיפוס איש אמת, נגיד, אז מה לקח? למה חיכינו שלושה ימים שתראי את החיסרון? אתה אמרת... לא, כי אם את יכולה לדחות את זה בשלושה ימים, אז תחתית בשלוש מאות שנה. היא אמרה, אבל בהתחלה... מה היא תעשה שהיא יותר... היא אמרה יותר שנייה, היא אמרה יותר יתרונות. ואתה משום מה משכת אותה לרק יתרונות. אבל היא אמרה יותר יתרונות, זה מה שהיא נתת תשומת לב גם לחסרונות, היא לא אמרה. אני יודע, אני בכוונה רוצה לדחוף אותה לרק יתרונות. למה זה? כדי שהיא תגיד את האמת. אני יודע את האמת. לא רוצה שהיא תגיד את האמת. לא, אני רוצה להבין גם אותך, השיקולים שלך. כי אני רציתי, מה שנקרא, להקצין לה, כדי שהיא תתנגד לזה. כדי שהיא... טוב, לא, אז רק יתרונות, אז מה הבעיה? אז אני רוצה לחדד שאולי תתפוס את הנקודה. לא, אני לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. היא פשוט לא... תגידי לי, מה יש לך? לא קוראת את זה בשם. את רוצה שאני אגיד לו להוציא אותך החוצה? הוא לא הסכים. תקשיבי, אני לא רוצה שתחדדי. אני גם יכול לתת לה הסברים. אני רוצה שזה עבר ממנה, שהיא לימד להתבונן. את מבינה מה אמרתי? אני מבינה, כשאני הייתי במצב כזה קודם, את יכולת לדבר, זה כאילו דיברת על הלמפה, להכיר.
דיברת על הקיר. אין, זה כאילו אם אתה לא חווה... אז איך הגעת למצב של עכשיו? זה יתורגות. כי זה לאט לאט. יפה, אז לאט לאט, חכי. אחת ממהרת? חכי, יש לנו זמן, לאט לאט. זה איפה את ממהרת? לאיפה היא באמת ממהרת? היא ממהרת להגיע לפתרון עבורה. אז היא אומרת, טוב טוב, תתקדמו לבא, אני כבר רוצה להגיע לפתרון. אמרתי לה, זה דברת על עצמך. טוב. כן. גם את לא חובה חיסרון תמיד. כן. בסדר, בסדר. אתה לא, אל תגיד. אני אמור לדעת. אני רואה שיש לך אנרגיה להוזיז את היד. אז אין לה תמיד חיסרון. אם היה תמיד חיסרון שם, אז למה מזעת עד לשם? שאני כבר פה. יש בכלל איזה חוויה שחווים תמיד? אני גם מזיזה והחיסרון כל הזמן, יחד עם ההזזה. תוך כדי ההזזה... זה נושא אחר, אל תעבור נושא. ההזזה, אבל מתחתיה יש חיסרון כל הזמן. מתחתיה, בתת מודע. לא בתת מודע, החוויה... טוב, טוב, בואי נמשיך, המשכנו. הלאה, את רוצה את מושבת 100%? כן, מה מונע ממך? אוקיי, אז יודעת מה, בואי נחדד את זה יותר. אחד, קיומם של חיסרונות, קיומו של חיסרון, כי אם לא היה קם חיסרון, לא היה בעל מלכתחילה. קיומו של חיסרון, פלוס התגלות שלו, בשלב כלשהו, בשלב כלשהו, שווה, אין אפשרות להיות מושר ב-100%, נכון? זאת אומרת, שיש לנו שני שורשים בעינייך, לאין אפשרות להיות מושרת ב-100%. אחד, זה שקיים חיסרון. שתיים, שאת אומרת שאם הוא קיים הוא צריך להתגלות, נגיד. עכשיו, יש לנו שניים. זאת אומרת, אם היה לי רק קיומו של חיסרון ולא היה חייב שהוא יתגלה, לא הייתה בעיה. ואם לא היה חיסרון, אז גם אין בעיה שיתגלה ויתגלה, אין חיסרון. מאוד יפה. אז מה אנחנו עושים? ממשיכים לבדוק. אז מה את רוצה שנבדוק? יש לנו שתי אפשרות לבדוק. עכשיו בוא נעשה אסטרטגיה אחרת, תסתכלי. זאת אומרת שיש שני דברים, תסבירי מה הבנת עד עכשיו. בואי קודם כל תסבירי מה הבנת. שכל דבר יש חיסרון, והשנייה היא שתמיד אני אגלה את החיסרון בחודר ממחר. עכשיו אני אשאל ככה, למה? תסבירי למה. אם היה רק אחד מהם? אם היה רק אחד מהם, אז אם היה את... מה זאת אומרת אם היה רק אחד מהם? אם תמיד היה חיסרון, לא, את אמרת שניים, אחד מהם. האם אחד מהם מחייב את זה שאין אפשרות להיות מאושר ב-100%? כן. מספיק אחד מהם? אם תמיד יש חיסרון, זה מחייב את זה שלא תהיה מאושר ב-100%? אני חושבת שכן. אבל את אמרת שלא, את אמרת שזה בגלל שזה מתגלה. זה מה שאת אמרת. כן, אבל אני חושבת שהתכוונתי להגיד שבגלל שזה קיים. אז מה אם זה קיים? מה אכפת לך? אם זה לא מתגלה, זה בעיה עבורך? אם תגידי שלא, נשלח אותם לתרגל מדיטציה ותתאם אותו בעיות. אוקיי. אתם מה אני... בוא נדבר תכלס. נו, אז מה אם יש תמיד חיסרון? מה זה עניינך? אם זה לא מתגלה לך, מה אכפת לך? תנסי להגיד את האמת. את חושבת שזה בעיה אם זה לא מתגלה? למה שזה תהיה בעיה? למה שזה תהיה בעיה אם את לא יודעת שיש בעיה? מה אכפת לך שיש בעיה אם את לא רואה אותה? יש לי שאלה. אם עכשיו היה פה נגיד על הרצפה לכלוך, קקן, היה מפריע לך בעין? אם לא הייתי רואה את זה? לא, אם את רואה את זה. אם את לא רואה את זה? לא. יפה, אז הנה. אז מה זה אומר? שיש לך בעיה בזה שיש חיסרון, או שיש לך בעיה בזה שאת יודעת שיש חיסרון? אני יודעת שיש חיסרון. היא יודעת שיש חיסרון. השאלה אם אפשר לדעת משהו בלי שזה יהיה חיסרון. השאלה מעניינת. אולי כל ידיעה זה חיסרון. הוכיח. לא צריך להוכיח. למה לי להוכיח? אוקיי. שאלה מה זה נקרא לדעת. אוקיי, טוב. אז בקיצור, טוב, בקיצור ככה. אולי הידיעה הזאת זה יתרון? אם את לא יודעת, נכון? אם את לא יודעת, בקיצור. אם את לא יודעת שיש חיסרון, אז זה לא בעיה. אוקיי. אז זאת אומרת שמה הבעיה? למה את חושבת שאי אפשר להיות מושרת ב-100%? כי אני לא יודעת שיש חיסרון.
כי יש חיסרון וכי אני יודעת שיש חיסרון. וכי את יודעת עליו. זאת אומרת, ולמה ואחד מהם בלבד? כי אם יש חיסרון ואני לא יודעת עליו, אז זה לא... ואם אין חיסרון, אז גם אין בעיה. עכשיו בוא נשאל, במה את בטוחה יותר? בכך שתמיד יהיה חיסרון, או בכך שתמיד תדעי שיש, או בכך שבשלב כלשהו תדעי שיש חיסרון? שתמיד יש חיסרון. אוקיי, בכך שתמיד את בטוחה יותר... יפה. זאת אומרת, לקחנו את שני השורשים. אחד אומר, תמיד יש חיסרון, אחד אומר, אני תמיד אדע לחיסרון. מה את בטוחה יותר? תמיד יש חיסרון. עכשיו, מה אנחנו רוצים? להביא לך פתרון. אז מה את צריך לעשות? ללכת לחוליה החלשה ולתת לה מכה. אפשר גם... לא, כי בהתחלה אמרתי לה, תלכי לדבר שאת הכי בטוחה בו. תבדקי, עכשיו אפשר לשנות אסטרטגיה. למה לנו להסתבך עם זה שתמיד יש חיסרון? למה לנו לנסות להבהיר את זה? בוא נעבור את זה שתמיד תגלי את החיסרון. אני אומר, תראי, כרגע, תראי, כרגע, אנחנו בעיקרון, מבחינת תהליך, אנחנו צריכים להמשיך לבדוק את שתי המחשבות האלה. אחד שאומר, תמיד יש חיסרון, שתיים שאומר, אני תמיד אדע עליו. בשלב כלשהו. עכשיו, מה יותר, מה יותר בטוחה בו? שתמיד יש חיסרון. מה פחות בטוחה? שתמיד תדעי עליו. עכשיו, מה יותר קל לדעתך לנפנף? לדעת. יפה. אז מה כדאי לי? אז מה אנחנו רוצים להגיע? לפתרון, נכון? אז למה לנו להילחם במחויב? בוא נלחם באפשרי. כי זה יותר חזק משהו שלך. אבל למה? אבל יש לי שאלה. נשאל אחרת. האם יש לך ספק לגבי זה שתמיד יש חיסרון? לא. יפה. האם יש לך ספק לגבי זה שתמיד תדעי על החיסרון? שניהם פתוחה באותו מידה. אבל קודם אמרת שפתוחה בתמיד יש חיסרון יותר. כן, בזה אני פתוחה יותר. אז אם פתוחה יותר, אז אמר שבו פתוחה פחות. אם פתוחה פחות, אמר שיש לך ספק. אז למה דבר עדיין ספק? מה? אוקיי. מה אוקיי? מה האמת? תחליטי. תבחרי גרסה. אוקיי. האם יש לך ספק בכך שתמיד יש חיסרון? לא. אוקיי. האם יש לך ספק בכך שתמיד תדיע לחיסרון? גם. אז איך יכול לשאול פתוחה יותר במשהו? אז את פתוחה באותו מידה בשניהם. כן, אבל בזה שתמיד יהיה חיסרון, אני בטוחה יותר. למה? את יודעת למה בטוחה יותר? תחשבי על זה, למה בטוחה יותר? מי יודע? שאלה. יש שני דברים שהיא יודעת? כן. היא יודעת שני דברים. רגע, תנו לי לשאול את השאלה. אחד, היא יודעת שתמיד יש חיסרון. שתיים, היא יודעת שהיא תמיד תגלה את החיסרון. עכשיו, היא טוענת שבשניהם אין לה ספק. אף על פי כן היא מרגישה שהיא יותר בטוחה שתמיד יש חיסרון, מאשר שהיא תמיד תדע עליו. כי יש דברים שהיא לא יודעת. כי קודם כל משהו קיים, אחר כך... רגע, אבל למה היא פתוחה בזה? לא, אבל למה פתוחה? יש לנו שתי אמיתות. אמת אחת שאומרת שתמיד יש חיסרון, אמת שנייה שאומרת, אם יש חיסרון, אני תמיד אדע עליו. בסדר? נגיד. עכשיו, למה היא פתוחה בזה יותר מזה? כי הוא יותר מחויב. למה הוא יותר מחויב? כי הוא לא תלוי בה. מה? לא תלוי בה. כי בגלל... רגע, אתה מסתור, אני לא תלוי בה. אז יש לך ספק לגבי... זה יותר אובייקטיבי. מה? זה יותר אובייקטיבי. למה זה יותר אובייקטיבי? זה לא קשור אלייך? זה קשור אלייך. לא נכון, גם זה שיש חיסרון זה קשור אלייך. גם זה שיש חיסרון זה קשור... את רוצה לראות שאני אפשר לך את שניהם לסובייקטיביים? אני תמיד אדע שיש... תמיד אני אחשוב שיש חיסרון, ואני תמיד ידע עליו בשלב כלשהו. תראה, החיסרון לא קיים אם את לא יודעת עליו, לא? החיסרון קיים אם את לא יודעת עליו? לא. זאת אומרת, גם לדעת שיש חיסרון זה לא מאוד סובייקטיבי. מה את אומרת, אוקיי? מה את אומרת, אוקיי? מי אומר שזה נכון? זה גם לא... בקיצור, את מבולבלת. אבל גם אם היא יודעת על חיסרון, זה לא מוצא... אני רוצה להגיד לכם משהו. ההבנה שתמיד יש חיסרון, היא נובעת יותר מהבנה ופחות מהתנסות אישית. זה שתגלי שיש חיסרון, זה נובע מניסיון, זה לא נובע מהבנה. אין לך הוכחה לוגית. להוכיח שתמיד יש חיסרון, את יכולה להוכיח לוגית. להוכיח שתמיד תדעי שיש חיסרון, את לא יכולה להוכיח את זה לוגית. את יכולה להוכיח את זה לסמך הניסיון שלך. נכון, זה יחסי. את הבנת את ההבדל? אבל זה מה שאמרתי, שהוא אובייקטיבי, וזה... אבל למה זה אובייקטיבי? קודם כל, שני אובייקטיביים, כי את שני חושבת שזה נכון. אבל למה? כי זה הכוח שלו מצד ההבנה, וזה הכוח שלו מצד הניסיון. כשאת אומרת, את אומרת, תמיד יש חיסרון, את חושבת שזה נכון, כי זה מה שאת מבינה. כשאת אומרת, אני תמיד ידע שיש חיסרון, את לא מבינה שתמיד תדעי, את מאמינה שתמיד תדעי, כי עד היום תמיד ידעת. נכון, אבל
אבל זה לא הבנה פלוס ניסיון? זה לא אמור להיות יותר חזק? לא, לא, לא. אין הבנה בכלל. איזה הבנה? אני חווה את שם אבל. האם את מבינה שתמיד תדעי שיש חיסרון? כן? איך את מבינה את זה? מי אמר לך שתמיד תדעי שיש חיסרון? מי אמר לך שתמיד תגלי על החיסרון? לפי מה החלטת את זה? אולי לא תגלי שיש חיסרון. אוקיי. מה אוקיי? מה התשובה? שזה שתמיד יש חיסרון זה משהו שאני... אני בטוחה בו כי אני מבינה אותו. וזה שאני תמיד אגלה שיש חיסרון, זה משהו שהוא תלוי בניסיון שלי. יפה. ולכן, איפה הספק שלך יותר חזק? בשני. שמה? שאני תמיד יודע שיש חיסרון. יפה, אז בואי נבדוק את זה. אוקיי. כי אם אנחנו בטוחים במשהו, אז הוא קונסטנט, אז בואי ננסה לשנות את היחסים. אוקיי, אז את חושבת שתמיד תגלי בשלב כלשהו שיש חיסרון. האם זאת האמת? איך את יודעת את זה? אמרת, כי עד היום זה מה שקרה. עכשיו, אני מגלה לך שיש עד היום דברים שיש בהם חסרונות שעוד לא... יש... כל החסרונות שיש בחיים שלך גילית אותם כבר? יפה, זאת אומרת שעל סמך הניסיון שלך, אנחנו יודעים שיש חסרונות שגילית ויש חסרונות שלא גילית. עכשיו, האם את חושבת שעד סוף חייך תגלי את כל החסרונות שהוא לך בחיים? גם לא. האם תגלית כל מה שאם יש לך אי פעם חשבה על הדברים רעים? לא. מסקנה, על סמך ניסיונך האישי, אנחנו יכולים להסיק שלא תמיד תגלי הכל. זאת אומרת שגם קיימת האופציה לא לדעת על החסרונות. אוקיי. אין אופציה כזאת. אני אומרת שאין לי מה שיש. לא. אין אופציה, למה כל החסרונות שיש לך בחיים, את יודעת עליהם? כל יתרון יש חסרון בתוך היתרון. בכל יתרון, כן. יש חיסרון בתוך היתרון. כשאת רואה את החיסרון. אבל אם את לא רואה את החיסרון. אין לא רואה, זה ככה, זה חוויה. זה חוויה. לא אין, נכון. זה... אבל היא חווה את היתרון, היא לא חווה את החיסרון. תחליט לראות מה היא חווה. לא, היא חווה את החוויה. אני לא היא אומרת שהיא חווה רק את היתרון. למה את... אין, אין. למה שהיא תתבונן, אבל היא יכולה גם לא להתבונן, נכון? אין, זה חייב. אצלך, אצלך. היא אומרת אצל כולם, היא אומרת לך שלא. מה זה, מה אתה אומר לכולם? אז יותר טוב, אז יותר טוב, שלא תעמיק. אין, אין לה אפשרי, כי זה יקרה לך. בעתיד. מה? בעתיד. אולי. אולי, ואם לא, הכיסא, אם הוא יחכה פה 100 שנה, הוא פתאום יהיה בן אדם? לא, אולי תישאר תמיד כיסא. מי החליט לך שבעתיד? אולי תמיד תישאר בתודעת הזאת. מה את יודעת? חושבת שאם את מפותחת, אז כולם פתחו כמוך? לא, אבל יש פה עוד שאלה, שאתה אומר, אתה בטוח בחיסרון, מי אמר שזה רק חיסרון, אנחנו לא מתווכחים על זה עכשיו, אני מנסה למצוא את החוליה החלשה, החוליה החלשה שתמיד תדעי על קיומו של חיסרון. עכשיו, בוא נבדוק את זה, למה שתמיד תדעי על קיומו של חיסרון? אולי יש דרך שלא תדעי על קיומו של חיסרון. בעצם השאלה היא, תראה, יש לנו שני, יש לנו בית, שיש לו, ואנחנו רוצים להעיף אותו, בן אדם, את נלחמת בו בקרב, ויש לו שתי רגליים, רגל תותבת ורגל אמיתית. איזה רגל את נלחמת קודם? בתותבת, אומרת, התותבת, אני נותן מכה, הוא נופל. האמיתית הוא יקפוץ, ירים אותה, אם נחליט אותה, התותבת ייפול. רגל התותבת, איפה הרגל התותבת של, של המחשבה שלך? שאומרת, אני תמיד, אה? אני תמיד אגלה. יפה. אז בוא ננסה לתת לה מכות. מה זה אומר? מה אנחנו עושים? מנסים להבין אותה יותר טוב. אז בוא ננסה להבין יותר טוב. מה הרגל הזאת אומרת? שאני תמיד אדע שיש חיסרון. בוא נבדוק את זה. למה? מה עומד מאחורה? תמיד, כי תמיד יש חיסרון. לא, למה את חוזרת אבל זה לא נכון? אז מה אם תמיד יש חיסרון? שאלה, מי אמר שתמיד תדעי על זה? אה? תקשיב, אני בסוף אחליף אתכם. אה? מה אתה עושה לי כאילו הגעת לאחדות? כן. אתה מדבר בלוקי, הוא לא קיים. עשית לי ככה. אתה מושלם איך שאתה. שלומי, אוי. לא, הוא עשה לי ככה. הנה, מה אתה לחוץ? זמן, בודקים אותך. טוב, רוצה לדעת כמה דברים דיברת. כן. לקר ראשון בחמש. טוב, מה דיברנו? יש כמה אפשרויות. את אומרת, אני תמיד אדע... על קיומו של חיסרון, אולי לא. תחפשי דרך, לא יודע לך חיסרון. זהו, הנה, מסע נתן דרך. תשובה, את רוצה להיות מושרת ב-100%? תשובה, תחפשי דרך לא לדעת על החיסרונות. תראי, זה שתמיד יש חיסרון,
קיים, אין מה לעשות. אבל זה שאת יודעת על החיסרון זה לא מחויב. איך אתה לחפש דרך לא לדעת משהו שאתה יודע? לא לדעת משהו שאתה יודע. איך לנטרל את התהליך של הידיעת החיסרון. השאלה היא זה איך את יכולה לגרום לעצמך אחרי 3 ימים לא לדעת שיש חיסרון. כאילו לא לגרום לו לקפוץ פתאום. זה לשקר לעצמי. זה שקר לעצמך. לא רוצה. בסדר, לא, אבל השאלה היא שלנו. לא רגע, למה את לא רוצה? מה, את רוצה לסבול? אז אני אל תמבין את המוח. אז אל תגיד, לא, את התחלת את כל השיחה שלך ב-אני רוצה להיות מושרת ב-100% ואני חושבת שאין אפשרות. פתאום את אומרת, לא, אני לא רוצה להיות מושרת ב-100%, אני רוצה לסבול. אז מה את רוצה? תחליט, את רוצה להיות מושרת ב-100%? כן, בלי לשקר לעצמי. למה? ככה. מה אכפת לך אם את משקר לעצמך? אם אני אומר לך ש... טוב, את רוצה להיות מושרת ב-100%? את הולכת לדרך, את צריכה לשקר לעצמך. זהו, מה זה הדבר הזה? אבל השאלה... אני מתחייב לך, אם את מצליחה לשקר לעצמך 100%, את מושרת 100%. אתה צריך מדיטציה, בלי מדיטציה. אבל אם את נהיית שקרנית מספיק טובה, את תמיד מושר. פשוט תשקרי לעצמך שאת אלוהים. אבל כשאתה אומר לעצמך, להיות מושר ב-100%, אם תהיה מושר ב-100%, לא תדע שאתה מושר. את מוכנה להיות מושר בלי לדעת שאת מושרת? לספק אותך? גם לא. אז עבוד לך. אז היא לא יכולה להיות מושרת ב-100%. עבוד לך, חשבתי שהיא תגיד שכן. רגע, מה את רוצה? את רוצה גם את מושרת וגם 100% וגם לדעת שאת מושרת? ברור. מה? הכל על זה. איך אפשר כזה דבר? אתה גם לחוות את זה, כן. אתה גם לחוות את זה. זה אפשרי. מה? אתה שקרן. אני שואל, אני רק שואל. בוא תדעי. את צריכה לבדוק, נכון? כי זה שאני אומר לך שזה לא אפשרי, זה לא מספק אותך. את אומרת, לא, לא, זה אפשרי. אוקיי. אז בעצם כל התאריך הזה הוא היה לא נכון. למה, למה הוא נכון, לא משנה. הצורת חשיבה היא נכון. לא, לא, ואם היא תגיד עכשיו, טוב, מספק אותי להיות מושרת ב-100% גם בלי לדעת על זה, אז התהליך כן נכון? זה לא נכון מה שאתה אומר. אם אתה היית חושב שזה נכון, אתה היית עושה את זה. אין לי אומץ. זה אפשרי, אני אומר שזה אפשרי. אין לך אומץ? אתה יכול לבקש מישהו. אתה יכול לבקש מישהו. אתה יכול לגרום לזה לקרות. נכון. תיקח הלוואה של הרבה מאוד כסף ותזרוק אותה לפח כשאתה יוצא. כן. תוך כמה זמן יחסכו לך את הבעיית אומץ. אולי אני מסוכח עם הדרך. כן. הלאה. אוקיי, אז מה אנחנו מתקדמים? מה קורה? יש לו למה שאת רוצה. סיימנו את השיחה? שאלת שאלה, לא? מה שאלת בהתחלה, את זוכרת? כן, אמרתי שאני רוצה להיות מושרת ב-100% ויש בתוכי אמונה שאומרת שזה לא אפשרי. אוקיי, אז למה המסקנה שהגענו? אז מה עושים עם זה? אז מה התשובה? עכשיו, אנחנו מדברים על אושר שבו את כרגע עוד לא יודעת. כאילו, אושר גם בלי לדעת שאת מאושרת. מה? אוקיי. למה אוקיי? כי אם אנחנו רואים אושר שאת יודעת שאת מאושרת, בלי שאת... לא, את צריך לבדוק אם זה אפשרי בכלל. מה כן? כן, מה? צריך לבדוק אם זה אפשרי. למה צריך לבדוק? זה לא אפשרי. אין אפשרות אם את לא יודעת איך... נניח, נו, אוקיי. אוקיי, אז מה הגענו למסקנה? למרות שאם את יכולה לדעת שאת מאושרת, תוך כדי שאת מאושרת 100%, אז את מסתבכת באופציה שאת יכולה גם תוך כדי זה לסבול. אולי אפשר גם מאושר. אולי אפשר להיות מאושר. רק מאושר. לא, לסבול ולהיות מאושר. זה נשמע יותר מעניין. אז רק מאושר. אולי אפשר להיות מאושר ולסבול. מאושר ולסבול. אם יצאנו מההיגיון, לך תדע איפה הסתבכת. אתה יכול פתאום להיות ב... חשבתי שאני מאושר ואני בכלל סובל ואני לא יודע מה אני. טוב, אוקיי, הלאה. לא, מה שהיא אומרת, להיות מאושר. רגע, אז לאיפה הגענו עכשיו? בוא נניח שאנחנו מדברים על להיות מאושר, בוא נסתפק בלהיות מאושרת, אחר כך תחליט אם את רוצה לדעת על זה או לא. אוקיי. אז מה גילינו? שמה הבנו? הבנו שאני יכולה להיות מאושרת בלי לדעת שאני מאושרת. אוקיי, אז מה נעשה?
עכשיו הפסקה? כן.